ביום יום את ההסבר הרביעי למושג של תשובה, הצורת של תשובה, שהסברנו ש תלמידי המגיד ממזריץ' לקחו את המילה תשובה וכל אות מסביר פסוק שדרכו אנחנו מגיעים לתשובה בצורה אחרת. אז אנחנו באות ב' בשביל תשובה, שזה בכל דרכיך דאהו. בכל דרכיך דאהו פירושו של דבר שכל צעד וצעד בחיים שלנו, אנחנו יכולים לראות בהשגחה פרטית איך הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו, ודרכו אנחנו חוזרים בתשובה. אדם השם לב ודעתו על כל הנעשה עמו ומסביב לו, אז הוא רואה אלוקות, הוא יכול להיות בכל דבר, את הקדוש ברוך הוא בכל דבר. כמו שאמר האדמו"ר האמצעי, ביתרון שבעלי עסקים על יושבי אוהל, שבן אדם שהוא בעסק, הוא כל הזמן פוגש אנשים, פוגש דברים, הוא מסתובב כל הזמן, אז הוא רואה בעניין ראיית אלוקות במוחש, הוא יכול לראות את האלוקים בכל צד וצד. ועבודת התשובה הבאה מראיית ההשגחה הפרטית, זה מעורר אותך לרצות להיות תשובה, זה תשוב, תשוב, תתקרב, יהיה לך רצון הרבה יותר חזק להתקרב לקדוש ברוך הוא. אז זה הצורה הרביעית, איך מגיעים לתשובה. מה ההבדל בין בתשובה אמרנו, מה ההבדל בין השין לשיביתי השם לנגדי תמיד של היום השני? כן. מה ההבדל? כמעט אותו דבר. לא, זה לא אותו דבר. שם אני חושב על הקדוש ברוך הוא, במציאות של הקדוש ברוך הוא, בלי העולם. פה אני רואה את זה בעולם, איך שהקדוש ברוך הוא נמצא בעולם. הרבה יותר. בהלכה או מנהג שאנחנו לומדים כל יום, אז אנחנו בימים שבין ראש השנה ליום כיפור, אז אחד המנהגים זה שלפני יום כיפור עושים כפרות. זה מנהג עתיק מימי הגאונים, תקופת הגאונים זה בערך לפני 1,000 שנה, שעושים כפרות. ועל מה עושים כפרות? על תרנגול. למה עושים את זה על תרנגול ולא על הכפרות? זה כמו הקורבן, כמו שהיו מביאים בזמנו קורבן בבית המקדש כדי לכפר על העבירות שלנו, אנחנו רוצים לכפר על העבירות שלנו ועל דרך כתרנגול, כדי שלא יראה כאילו שאנחנו באמת חוטי חוץ, מה שנקרא, שאני עושה קורבן חוץ לבית המקדש. אז בחרו לקחת תרנגול, זה אחד הסיבות שלנו שבחרו לקחת תרנגול. בחרו לקחת תרנגול לגבר ותרנגולת לנקבה, לאישה. למה? כדי שיהיה עניין, זה מה שאמרת, שהתרנגול, הסברתי את העניין של התרנגול הזה כדי שלא יהיה, לא יהיה רק קורבן, לא יהיה שחוטי חוץ, כאילו אנחנו מקריבים קורבנות מחוץ לבית המקדש. כמובן שיש הרבה הסברים נוספים לתרנגול, אריזל מסביר פה הסברים בלי סוף. לכן גם עושים דג. אם לא, לא עושים דג. אז כעיקרון מישהו שמקריב כבש, אז הוא חוטא. הוא לא חוטא, אבל הוא רוצה כאילו לעשות להלל, אבל אם הוא עושה את זה למען כחוטא חוץ, זה בעיה. כי הוא יכול לראות מראית עין שכאילו שהוא מקריב קורבן חוץ לבית המקדש. ואסור להקריב קורבן חוץ מבית המקדש. היות שזה, אנחנו רוצים הרי זה לחפר על העבירות שלנו, וגם כן כדי שנגיע ליום כיפור בצורה הנכונה. אמן. אז אנחנו מראים לקדוש ברוך הוא שאנחנו דואגים לשני. אז בכפרות דואגים שהכפרות עצמם, העוף עצמו או הכסף של השווי של העוף, נותנים לצדקה כדי לתת אותה לעניים, כאילו אנחנו מרחמים על אנשים אחרים, ועל דרך זה הקדוש ברוך הוא ירחם גם עלינו. לכן המנהג הוא לא רק לעשות את הכפרות עם התרנגול, לקנות תרנגול
אלא גם כשתקעתי את התרנגול והכפרה בסדר, אבל אתה משתדלים שהכסף, או להתנסים כסף נוסף לצדקה, בשביל כדי להראות לקדוש ברוך הוא של... ויש כאלה, היום כמעט כל ה... לא מכשירים, אנחנו לא יודעים איך להכשיר, מי שיודע להכשיר עוף, אבל בתקופה שידעו איך להכשיר עוף, היו לוקחים את החלקים הפנימיים של העוף, ונותנים אותם לציפורים, כדי להראות שאנחנו מרחמים על ציפורים, וזה זה הקדוש ברוך הוא ירחם עליהם. בתפילה אנחנו ב... בברכה שמסכמת את פסוקי די זמרה, שזה נקרא ברכת השתבח. וקצת הסברנו את זה בשירים הקודמים. הסוף של הברכה זה הבוחר בשירי זמרה, מלך יחיד חי העולמים. מה פירוש הבוחר בשירי זמרה? אז יש הסבר שמסביר מה זה הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו עכשיו, משך, מי ברוך שאמר, התחלנו להגיד פסוקי די זמרה, שירה לקדוש ברוך הוא. אבל להיות שאנחנו עכשיו בסוף של שירי די זמרה, ואנחנו רוצים הרבה. יש לי עוד הרבה מה לשבח את הקדוש ברוך הוא, מה שנקרא. אז הקדוש ברוך הוא בוחר בשירי זמרה שיש לי בלב, שעדיין לא אמרתי, יותר ממה שאמר, מה שאותם שכן התבטאתי. זה הכוונה, הבוחר בשירי זמרה, כך מוסבר בספרי חסידות. זה הרעיון של הבוחר בשירי זמרה. הכוונה שזה ש... אותם שבחים שלא אמרתי לקדוש ברוך הוא, שרציתי להגיד, שיש לי עוד למה להגיד, גם אותם הקדוש ברוך הוא, הרי הקדוש ברוך הוא יודע הכוונות, יודע את המחשבות, יודע את הרצונות שלנו. אז את זה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא. הבוחר של עזרה, ולכן זה מלך יחיד חיי עולמים, שנסביר אותו אולי מחר. ויות שאנחנו צריכים לחשוב קצת גם על המשיח, אנחנו יודעים ש... הבעיה של, איך הגמרא אומרת, רצה הקדוש ברוך הוא לעשות את חזקיהו משיח. למה הוא לא עשה את המשיח? כי הוא לא שיבח את הקדוש ברוך הוא על מה שהוא עשה, על מה שהוא ראה. הרצון שלנו כשאנחנו רוצים, זה גם אם אני לא משבח, אבל אם נרצה לשבח, הוא אפילו לא רצה לשבח, הוא אומר, זה אין מה לשבח, זה הקדוש ברוך הוא עשה את זה, זה דבר טבעי. וזה הנקודה. הבוחר בשירי זמרה, כמובן אנחנו צריכים בעצם להגיד לעצמנו, גם אם אני לא יכול לבטא את הרצון שלי, את השבח שלי לקדוש ברוך הוא, במחשבה, ברצון שיהיה לי את זה. אם נעשה את זה, הקדוש ברוך הוא יביא אותנו את הגאולה מיד. אמן! שיהיה לכולם יום.